אני פשוט מרגיש עכשיו שאני עושה משהו טוב לזולת. אני פשוט עכשיו באתי לעזור לזולת. אוקיי. אני יכול לעוף על עצמי עוד איזה 10 שניות, כן, אני נלסון מנדלה. אפילו, אין, באמת. יש את מוזיאון הילדים בחולון, שכבר המלצתי על תערוכה, you know her, you know him, המלצתי לדעתי זה היה בקיץ הקודם, ואני רוצה להמליץ על פעילות חדשה, או חדשה לי לפחות, שנקראת המסע לתיקון ממלכת הזמן. באתר של המוזיאון זה מוגדר לגילים 4 עד 6, אני הלכתי עם שתי הבנות, אחת בת 5, אחת בת 3.5, אז זה כן תופס, ולדעתי ראיתי שם גם איזה ילדה בת 7 שנהנתה בטירוף, אז כאילו תהיו גמישים עם הגילים. ילדותית קצת. לא, דווקא הייתה חכמה, אמרה דברים חכמים. משתתפים? כן. זה הגיל שהם משתתפים, נכון. אוקיי, זה לא רק שהם משתתפים, זה הם החוויה, הכל סביבם, יש מדריכה מקסימה שהיא ממש בעניין, והיא לוקחת אותם לסיור. עכשיו, הנושא של הפעילות הזו היה, אפשר להגיד את זה כזמן עונות השנה, טבע בכללי, דברים כאילו מאוד קונספטים שגם קצת מורכב לפעמים לילדים לתפוס, כמו לדוגמה שיש 4 עונות בשנה והן חוזרות על עצמן כל הזמן. זה כן, וגם שהם לא באמת מרגישים את העונות האלה. זאת אומרת, סתיו ואביב זה כזה, מה זה הדבר הזה? אנחנו לא מכירים, אנחנו קוראים חם או קר. נכון. זה או שחם כאן בטירוף, או שיש הצפה. למה יש 2 שמות לחם ו2 שמות לקר? 100%. והם עושים שימוש בכל הפסיליטיז שיש למוזיאון, כדי להמחיש את הדבר. וזה בעצם הרעיון. ואתה מסתובב בתוך הדברים שאתה לומד, והילדים משתתפים, והם עושים כל מיני פעילויות, והם עונים על כל מיני חידות, והם מנסים ורואים, ומרגישים וחשים, ואתה כאילו מסתובב, ואתה אומר, אם רק היו מלמדים ככה בבית ספר, שזה הקלישה הכי גדולה, אבל אין מה לעשות, אתה מסתכל ואתה אומר, אם כל המשאבים האלה היו קיימים במערכת חינוך ציבורית, הילדים היו יוצאים באמת גאונים, וגם אזרחים טובים יותר. אז אני מאוד ממליץ, המסע לתיקון ממלכת הזמן, הרגע האהוב עליי, אגב, היה כשהראו באחת מהתחנות, הקרינו כזה סרט של המלטה של כבשה, ממש כאילו, וזה גם מגניב שכאילו מראים לילדים, מראים, ורואים את הכבשה שוכבת וממליטה, ואז אמא אחת מאחוריי בהיריון אומרת שמה ישראל. וכולנו כזה, we feel you sister, we feel you. אז מאוד מאוד מומלץ, המסע לתיקון ממלכת הזמן במוזיאון הילדים בחולון.